יום שבת, אני מקייף במרפסת של כרמית, ובמושב לידי פנסי רגוע מתלטף כנוע, מבקש אוכל שהוא יודע שהוא לא יקבל, אבל שנינו נהנים. אז שבת שלום לכולם, שבת של הנאה, שבת של נתינה ללא תנאי, שבת של ואהבת לרעך כמוך. ואל תשכחו, עוד מעט ההסגר של הקורונה נפתח. יום רביעי, יום לפני שבועות, כל בתי הקפה וכל המסעדות יהיו פתוחים, וכמובן גם בתי המלון וגם חופי הים וכולי וכולי וכולי, עם מגבלות מסוימות שקל לעשות אותן.